אתכם אצלנו כאן בקונצרט של התזמורת האנדלוסית הישראלית אשדוד. שבת. אמן. אמן. עוד מעט ירד אלינו יום שבת הטוב, לכבודו תכיני מינו מטעמים לרוב. אתם מכירים? בואי בואי ברוכה יום שבת. הגענו לבית של שופם החשובה. נעמדנו ליד השער. הזכרתי לאחותי להתחיל לספור, אה? שלא תשכח. ואז פתחתי את שער הברזל לאט לאט ובשק בשק. נכנסתי ופתאום אני רואה כיסו אותי. עשב גבוה גבוה כיסה אותי ולא ראיתי שום דבר. אבל אני לא פחדנית, אני יש לי אומץ, אני. ואז התחלתי ללכת. התחלתי ללכת בשביל, והלכתי, והלכתי. חתול שחור. את יודעת, גלית, גם לי יש סיפור בשבילך. כן. סליחה. מספרים, כאשר בן אדם חוזר לביתו מבית הכנסת בערב שבת, מלווים אותו שני מלאכים טובים. כן. מלאכי השרת. ולכבודם נכתב פיוט מאוד עתיק, שאנחנו לא יודעים מי חיבר אותו. שלום עליכם. הקדוש ברוך הוא. בן כמה הוא? מי? דונש בן לברת? לא דונש בן לברת. הפיוט. ובכן, גם הוא נכתב לפני הרבה מאוד שנים. מה? יותר מ-800 שנה? יותר. נו, תגלי לנו. 1,000 שנה. 1,000 שנה! אני לא מאמינה! דיירוי קרא לבן עם בת ועם צורם כמו בבא נורם מתום Yeah.